אוקיי, ערב טוב, קהל נכבד. נא לשבת, נא להשתיק את הטלפונים הסלולריים. עשיתי. כהרגלנו נפתח במנחה מוזיקלית, והפעם נהנה מנגינתם של נגן הסקסופון סופרן יונתן עמית והפסנתרן מילטון מיכאלי. הם יבצעו שני קטעים שכתב יונתן עמית, הראשון נקרא געגוע והשני נקרא מיס אנדרסטנדינג. בבקשה. Thank you.
אני שמח להציג את המרצה שלנו היום, פרופסור אבישי, או אבי, כולם קוראים לו כך, שמידה, מהמחלקה לאבולוציה, אקולוגיה והתנהגות, והמרכז לחקר הרציונליות כאן בגבעת רם של האוניברסיטה העברית. אבי עשה את שלושת התארים שלו, בוגר, מוסמך ודוקטור, במכון למדעי החיים של האוניברסיטה שלנו, ואת הפוסט-דוקטורט הוא עשה בקורנל שבארצות הברית. כיום הוא פרופסור מהמניין ומרצה במקומות שאותם ציינתי. יש לאבי פרסומים רבים מאוד בספרות המדעית, בתחומים של האבקה, טיפוסי מיניות בפרחים, והוא גם עוסק, וזה מאוד ייחודי, אין הרבה כאלה, שהוא עוסק ביישום של מודלים מתחום תורת המשחקים, זה תחום של מודלים מתמטיים שבאים לתאר התנהגות של בני אדם, הוא עוסק ביישום המודלים האלה לחקר דגמים והתנהגויות בביולוגיה.
בנוסף לפרסומים המדעיים הוא מרבה לפרסם בספרות הפופולרית בתחום התמחותו. הוא פרסם עד עכשיו 9 ספרים, ביניהם החרמון טבע ונוף, מדריכי הפרחים, לקסיקון צמחי ישראל, הספר האדום, צמחים בסכנת הכחדה בישראל, ואל קניוני מואב ואדום. לפני למעלה מ-30 שנה, ב-1979, הוא ייסד את מרכז רותם לצמחי ישראל. זה, אם אני לא טועה, זה ראשי תיבות של רשת, תצפיות ומידע, וזה פרי של שיתוף, הוא עומד בראשו, והוא פרי של שיתוף פעולה בין האוניברסיטה העברית והחברה להגנת הטבע. דרך המכון הזה הוא מעביר השתלמויות ללימוד צמחיית האזור ולהדגמה של התיאוריה האקולוגית ותורת המשחקים בשדה עצמו. אבי מרבה לסייר ולטור ולחרוש את הארץ. הוא מחפש תגליות בוטניות חדשות כמו מציאת מינים נדירים, והוא עורך בקביעות סיורים, מדריך סיורים לימודיים בשטח. שמעתי שמאז הסכם השלום עם ירדן הוא גם חרש כבר את ירדן לאורכה ולרוחבה ומכיר את כל הצמחים ששמה. אם אפשר להגיד על מישהו שהוא אנציקלופדיה מהלכת בתחום עולם הצמחים, זה פרופסור שמידה, ואני מזמין אותו לשאת את דברו. תודה. ערב טוב. הערב אני רוצה לשתף אתכם ב... הערב אני רוצה לשתף אתכם בתופעת טבע, הטבע שלנו שכולנו מכירים. פרחים אדומים, כלניות, פרגים, נראה לנו כל כך טבעי, גדלנו איתם, ודרך הפרחים האלה ודרך מבדי הפריחה לנסות ולצייר לכם מה אפשר לשאול על הפרחים, איך אפשר לחקור אותם, במיוחד בשדה ובאקולוגיה, ומזה פתאום לראות שמה שהסתכלנו עליו אולי 40 שנה, אנחנו יכולים להגיד עליו הרבה לראות שהתופעה היא מאוד מיוחדת, והיא מיוחדת לנו בישראל ולאזור שלנו. אנחנו רגילים לפרחים אדומים, יש לנו הרבה בגינות, אבל מי שמסתכל על העולם ורואה מה הפרחים האדומים שאופייניים לכל חלקי כדור הארץ, פרט לאזור שלנו, מופתע שפרחים אדומים בדרך כלל יש להם מבנה אחר מכלניות, וכאלה שאנחנו רגילים, יש להם צינור ארוך, יש להם הרבה צוף, והם מבוקרים על ידי ציפורים קטנות שנקראות יונקי דבש בעולם החדש וצופיות בעולם שלנו. אני אקצר בשם צופיות. יש לנו רק ציפור אחת כזאת בישראל, ויש לנו רק פרח אחד כזה גדל בר, אני לא מדבר על הגינות, והוא אותו ארנוג השיטין שנמצא כאן למטה בצד שמאל. מה שאופייני להם אכן שהם גדולים, הם אדומים, יש להם צינור מאוד ארוך שמכיל צוף, והצופית, שזה טיפור קטנה ומרפרפת במהירות רבה, יש לה מקור ארוך מאוד ולשון עוד יותר ארוכה שאנחנו לא רואים אותה, שהיא מכניסה את זה אל צינור הפרח, וככה היא יכולה לשאוב ולשתות את כמות הצוף הרבה שהיא צריכה אנרגטית בשביל המעוף שלה. ובכל מקום אחר בעולם, פרט למזרח התיכון, שמדברים על פרחים אדומים, בדרך כלל מתכוונים לפרחים גדולים כאלה עם צינור, ולציפורים או גם קצת פרפרים שמבקרים אותם, ויש לו גם לשון ארוכה וגם הרבה צוף. אם אנחנו עוברים לעולם שלנו, ובמיוחד אם אנחנו מגיעים מאזורים אחרים, כמו שאני הגעתי, הזכירו את קורנל או מאמריקה, לאחר שסיימתי פוסט-דוקטורט, הדבר שגדלתי אותו, הופתעתי באמת, שאצלנו אין כאלה צמחי בר, ומה שיש לנו זה טיפוס אחר של אדום, שכולנו יודעים עליו, למה נסתכל עליו? מה נשאל עליו? הנה יש לנו כאן את הכלניות,
בצד שמאל למעלה, יש לנו פריחה של כלניות, פרח גדול מאוד, אני אקרא לו ענק, סדר גודל של 7-8 סנטימטר בקוטר, יש לנו צבעונים שהם גם אדומים, כולם נפוצים כל כך, יש לנו נורית אסיה, אדומה, די דומה לכלנית, ויש לנו גם פרגים, אלה הם 4 סוגים גדולים, שאנחנו גדלים אותם, יש לנו מרבדים גדולים של אדומים, ואז בדרך כלל מה שבן אדם עושה אומר, אם אצלנו יש אדום והוא נראה ככה וככה, גם בכל העולם יש, אז לא כל כך שמים לב אליהם. מה אופייני לפרחים האלה אם אנחנו מנסים לסכם את כלל התכונות? קודם כל הצבע, צבע אדום, צבע אדום חזק, ואין עליו גם קישוטים, יש הרבה מאוד פרחים, שיש רמה שנייה של צבעוניות, של כל מיני קישוטי כותרת, וכאן אנחנו לא רואים קישוטים. המבנה של הפרח הוא אחר לחלוטין מאשר אותם פרחי ציפורים, כיוון שאין כאן צינור ואין כאן צוף. הפרח פתוח כמו איזשהו קערה, צלחת, והוא לא יוצר צינור. לא יוצר צינור. דבר נוסף זה אם אנחנו מסתכלים על הגמול, כי בדרך כלל אנחנו נדבר על זה כמה פעמים, אז המאביקים, אותם בעלי חיים שמבקרים בפרחים, הם באים לבקר על מנת, יש צפוי להם איזשהו גמול, גמול אבקה או גמול צוף, וכאן לעומת פרחי הציפורים אין לנו בכלל צוף, אבל יש לנו הרבה מאוד אבקה, הרבה מאוד אבקה. דבר אחרון שאופייני לכל הפרחים האלה שבמרכז, יש להם מין כתם שחור. אם אנחנו מסתכלים יותר לתוך הכתם הזה, אז לרוב הכתם השחור הזה מכיל את אברי המין, לפחות בנורית אסיה ובקלנית. ובדרך כלל, אנחנו, אם עושים הכללות, מי שלמד את זה יודע, כן, כל מי שיש לו פרחים גדולים, אז הוא גם דומיני. נראה מוזר לכאורה, נכון? כי סך הכל בבעלי חיים, אז בעלי חיים הם חד מיניים. הם חד זוויגיים, יש להם או זכר או נקבה. בצמחים ההכללה, שאם יש לנו פרחים גדולים, ודיברנו על זה שכבר כל הפרחים האדומים כאן, הרי הם גדולים מאוד, אז יש לנו בחלק החיצוני, יש לנו דורים של הרבה מאוד אבקנים, אלה הם אברי הזכר, ובמרכז יש לנו אלי, זה החלק הנקבי, ובמיוחד מה שאנחנו רואים עכשיו זה את הצלקת, כאן במקרה זה הרבה צלקות, אבל זהו הדגם שאופייני לכל הצמחים, בעלי פרחים גדולים, שוב, דו-מיניות ואברי מין. ועוד לכלנית ולנורית אסיה יש את המבנה הזה, וזה מה שמכיל את הקדם השחור. אז יש גם סוגים אחרים, כמו שאני מראה כאן מימין את הפרג, שהקדם השחור מורכב אכן מאברי מין, ואם אמרתי כבר פרח גדול הוא תמיד יהיה דו-מיני, יש לנו כאן אבקנים, יש כאן צלקת, האיבר הנקבי, אבל יש לנו גם כתם צבעוני במרכז. ועל הארבע מרכיבים האלה הייתי מעוניין להרחיב היום ולנסות לטעות ולחקור מדוע חלה האבולוציה הזאת ומדוע קיבלנו באזור הזה את הדגמים האלה שסך הכל עבורנו, רבינו שאנחנו יכולים לטייל, הנה אוטוטו, עוד שבועיים זה יתחיל. יתחילו הפריחות של הקלניות ואחרי הם גלים של צבעונים ואחרי זה נוריות ואחרי זה פרגים ואלה הם 4 ראשיים, אז אולי נוכל להבין מדוע דווקא אצלנו ובמן התייחדה ארצנו משאר האזורים בעולם. אז מה השאלות שננסה לדון בהם היום? קודם כל, מדוע הפרחים הם דווקא אדומים? לאחר מכן, מדוע הפרחים הם כל כך גדולים? הזכרתי כבר, זה סדר גודל של 7-8 סנטימטר בממוצע, בעוד רוב הפרחים, אם לוקחים פרחים שמבוקרים על ידי חרקים, על ידי בעלי חיים בארצנו, הממוצע סדר גודל של 2 סנטימטר, קוטר הצמח. שאלה שלישית, מדוע הם אינם מייצרים צוף בכלל, ומה שיש להם זה לרוב הרבה אבקה שהיא מוצעת כגמול לחרק. דבר האחרון זה מי המאביקים שלהם. ואם אנחנו מאביקים, אנחנו נכנסים לאותו תת נושא באבולוציה שנקרא קו-אבולוציה, וזאת היא האבולוציה ההדדית בין המאביקים ובין הפרחים, ולכך יש הרבה
אנלוגיות, הומולוגיות בשוק הכלכלי, בשוק דו צדדי כזה של מוכרים וצרכנים, שיותר התמקדתי בזה בהרצאה הקודמת שלי במדוע. היום אני רוצה לספר לכם יותר את התופעות בטבע ולקשור אותם פחות לתיאוריה. אני אתן דוגמה אחת, אולי טריוויאלית, כמה שהיא טריוויאלית, אנחנו לא חושבים על זה, שאיך אפשר לחשוב במונחים, נגיד, כלכליים או תיאורטיים, על דגם של התנהגות או מורפולוגיה של פרחים. נעבור לסוגים אחד אחד ונראה שאכן הצבע האדום הוא מרוכז בעיקר במינים בתחום הזה של האגן המזרחי של הים התיכון, ובמיוחד בישראל. הסוג כלנית, כולנו מכירים איזה צבע לכלנית, מה זאת אומרת אדום? ישנם 144 מינים של כלנית בעולם, ורק 3 מתוכם הם אדומים. הכלנית נפוצה בעיקר באזורים הממוזגים, כמעט בכל היבשות, אבל רוב הפרחים הם או תחולים או לבנים. הממוצע של גודל הפרח הוא 2-3 סנטימטר. גודל הפרחים בכלנית המצויה שלנו הוא 7.3 מילימטר קוטר הפרח. פרח הרבה יותר גדול. אתם רואים גם דבר, הנה, אף פעם לא הסתכלנו, ברור. במרכז כתם שחור. כתם שחור, אלה הם עברי המין. במקרה הזה אין תוספת של צבע שחור לכתם, זה עברי המין, אבקנים מסביב, צלקת או הרבה צלקות במקרה הזה כאן במרכז, צבע שחור של עברי מין מאוד נדיר בצמחים. לרוב בצמחים יש לנו עברי המין, הם צבועים כאן במקרה הזה לבן או לבן צהבהב. אז מכל ה-144 מינים של כלניות, לנו יש מין אחד של כלנית אדומה, ובמזרח התיכון, עם קצת שלוחה למרכז אסיה, ישנם עוד שני מינים, וזה הכל, 3 מתוך 144, אחד הם מרוכזים, כאן אצלנו, שאני אומר, אגן מזרח הים התיכון, גם מזרח התיכון, בתור החלק המערבי של מרכז אסיה, או מי שמכיר בשפה המקצועית, האזור האיראנו-טורני. הדוגמה הקיצונית ביותר, לדוגמה של הנורית. יש לנו לא פחות מ-600 מינים של נוריות בעולם. נורית זה סוג, ולסוג יש הרבה מאוד מינים, וכל המינים למעט אחד הם צהובים. אני עושה כאן הפשטות, יש באמת 6 מינים של נוריות לבנות, שהן גדלות, מי שמכיר, בתוך אגמים, הן טבולות בתוך המים, אבל אין אף מין אחד אחר שהוא לא צהוב או לבן, והנה המין היחידי עם צבע האדום הוא אצלנו וכולנו מכירים אותו, נקרא נורית אסיה. מה אופייני לנורית האסיה הזאת? חזרנו לאותם דגמים. מצד אחד יש לנו פרח ענק, הוא אדום, דומה מאוד לכלנית, ובמרכזו כתם שחור. הכתם השחור אלה הם עברי המין, ואם אנחנו משווים אנחנו רואים שבמרכז של פרחי הנורית יש אכן גם עברי מין, גם פרח גדול הזכרנו, הוא דו מיני, גם זכר וגם נקבה, זה נראה טריוויאלי אבל לא חנו, וזה לא בגלל שהצמחים לא יכולים ללכת, אז יש להם גם את הזכר והנקבה יחד, כיוון שהאבקה עצמית הם לרוב לא עושים, אלא יש להם אבקה זרה, הזכר מחפש נקבות בסביבה, והנקבה מחפשת זכרים בסביבה, הם עושים את זה באמצעות העברת אבקה או ברוח, או על ידי חרקים במקרה והם דומיניים, אבל מה שכאן, יש לנו עוד פעם חוזר הצבע השחור. בנוריות הצהובות, שיש לנו סדר גודל של 600 מינים של נוריות צהובות בכל רחבי העולם, יותר בעולם הצפוני, יש להם גם צופנים קטנים. במרכז הפרח, כאן שאתם רואים את עברי המין, בחלק התחתון יש קסקסים בשוליים בבסיס השחלה, ובכל קסקס כזה בחק, יש לנו הפרשת צוף, והמאביקים שבאים לרוב זבובים או דבורים קטנות, הם לוקחים ומלקקים מעץ הצוף. והנה דווקא בנורית היחידה שאין לנו צופנים ואין הפרשה של צוף היא נורית אסיה, אותו דגם. מצד אחד יש לנו כאילו במשך האבולוציה יש סלקציה כנגד הפרשת צוף, ומצד שני יש ריבוי גדול מאוד של האבקנים.
מינים נוספים, סוגים נוספים שאנחנו מכירים, צבעוני בחלק העליון ופרג והדגם חוזר. אני אקצר, יש לנו 100 מינים של צבעוני. מי שלא שמע את הסיפורים שלי חושב, כן, מאיפה באו צבעונים? בטח מהולנד. צבעונים תורבתו מהולנד, אבל הם נגבבו מאזורנו, הסיפורים המפורסמים מטורקיה, אבל בעיקר מהמזרח התיכון ועד מרכז אסיה, שם התפוצה הגדולה של הצבעונים. צבעונים גדלים בר בערים גבוהים, והצבע שלהם הוא שם הוא לבן או ורוד, ורוד סגול. אין הרבה מינים אדומים. אם תטיילו באירופה, תמצאו צבעונים ורודים, לבנים, בערים של אירופה, ככה גם במרכז אסיה, אבל אצלנו ישנו צבעוני הערים, או שלושה תתי מינים קטנים, צבעוני הערים, צבעוני שרון וצבעוני המדבר, ומה שמיוחד, שוב, פרח מאוד גדול, ובמרכז כתם שחור, אין צוף, יש רק שישה אבקנים. הכתם השחור מורכב לא רק מ... אבקנים או עברי מין, אלא כאן מתווסף גם צבע בבסיס עליה כותרת. כנ"ל לגבי פרג. פרג יש לנו רק 80 מינים, אבל אם אנחנו לוקחים, הפרגים שמחוץ לאזור הים תיכוני, בעיקר באזורים אלפיניים, הם בעיקר לבנים וצהובים. מי שמטייל באזורים האלפיניים באירופה, טורקיה, ההימלאיה, יראה הרבה פרגים צהובים, ובכל הדרדרות האלפיניות, פרגים צהובים, לא יראה אדומים. איכן נמצאים האדומים? אצלנו. הכתם של הפרג כאן, של הצבע, הוא גדול, הוא מכיל גם אבקנים, גם אלי, האבקנים בעיקר צהובים בצבעים קיים, וגם כתם צבע גדול בבסיס. לפרג אין בכלל צופנים, אותו דגם. אם ניקח את הסוג האחרון שהוא יותר קטן, רק 23 מינים ברחבי העולם, יש לנו 5 מינים בארץ, 3 מהם אדומים, אבל יש לנו גם 2 מינים שהם לא רק אדומים. בחוף הים יש לנו פרגה צהובה, ובחרמון למעלה יש פרגה שהיא כותרת שלה חצי צהובה, חצי אדומה, ודרך אגב הן קרובות מאוד, ב-1930 הם עדיין היו מין אחד, ורק לאחר מכן פירקו אותם לשני מינים, את המין רק עם הפרח הצהוב בחוף הים, אם יש בסכנת הכחדה, ובחרמון אפשר לראות את המין הצהוב אדום. זה גם ראיה עקיפה עבורנו, שהנה באבולוציה קל לעבור בצבעים האלה, באותו קבוצה של פריגה, יש לנו מינים קרובים שהם או יכולים להיות אדומים, או יכולים להיות צהובים, וזה מראה שיש לנו לחצי סלקציה על הצבע, ואנחנו חושבים שלחצי הצבע, הלחצים האלה קשורים באמת, במאביקים שונים ובשוק האבקה. אז אם נסכם ונראה את חמשת הסוגים שדיברנו, ועוד כאן סוג דמומית שהוא סוג עם פרח קטן, כאן אנחנו מציגים את התמונה שלו שלא דיברנו, אנחנו רואים אותו דגם, אם לוקחים את המסכמים, את כלל המינים של כל הסוגים האלה בעולם, רואים דגם שחוזר על עצמו, והוא אחוז הכי גבוה של מינים אדומים דווקא באזורנו. כשאני אומר דווקא בישראל, אני מגזים קצת, אבל אם ניקח את הלבנד במובן של המחקר בו, נאמר ארכיאולוגי, היסטורי, גיאוגרפי שלו, בתחום הזה של מסוריה, לבנון, ירדן, ישראל, ישראל, הרי כאן נמצא הריכוז הגבוה ביותר של מינים. איך זה מתבטא בגרף? אם אנחנו נראה לדוגמה את, על ציר ה-X, אז יש לנו כאן עמודות שהשמאלית ביותר זה אחוז המינים של הסוג בכלל בעולם. לדוגמה בפרג אנחנו רואים ש-50% מכלל סך המינים הם אדומים. לאחר מכן באזור האלפיני למעשה 0%. אין מינים אדומים באזור האלפיני, מה שציינתי, המינים הם בעיקר צהובים ולבנים. באירופה אנחנו מגיעים אפילו ל-60% של מינים אדומים. דרך אגב, המינים האלה הם מינים של צידי דרכים שפלשו לאירופה. יש תיעוד טוב מימי הביניים שמראים איך מינים שהם
של צידי דרכים ושל עשבים רעים, פולשים מהאזור הים תיכוני ועולים עד אזור פולניה. כל התרבות הגרמנית הזאת מתעדת מאוד, מחפשת מאוד צמחים, ויש סיכומים מאוד מעניינים ויפים איך המינים, העשבים הרעים, האזור הים תיכון פולש, וגם הפרג עושה את זה, לא שמו לב שהוא השתנה במשך האבולוציה, ואולי אני אזכיר את זה לגבי החזר האור שלו בתחום של ה-UV. אנחנו רואים, אבל אם אנחנו ממשיכים מאירופה, לאחר מכן העמודה של האזור הים תיכוני כולו, ולאחר העמודה של ישראל. תסתכלו שבכל ששת הסוגים, כלנית, דמומית, צבעוני, פרג, פרגה, נורית, אם אנחנו הולכים, העמודה הימנית ביותר מראה על אחוז גבוה ביותר של מינים אדומים באזורנו. והזכרתי כבר שאני אומר, ישראל, הקווה היא למעשה מזרח האגן הים תיכוני. כן, בנורית למעלה, כמו שציינו, יש אחוז קטן מאוד בכלל בצד השמאלי של מינים אדומים, אבל המינים האדומים נמצאים אצלנו. בפרג יש הרבה מינים אדומים, אבל אף בכללית בעולם, אבל האחוז הכי גבוה נמצא אצלנו. נסכם שהשכיחות הגבוהה ביותר מתוך הסוגים שנותנים מינים אדומים עם מבנה של צלחת, חסרת סוף עם הרבה אבקה, נמצאים דווקא כאן בלבנט באזורנו. זה מראה נהדר שגדלנו איתו, שהולך ומתפשט עליו כל הבנייה שלנו וכל הכיבוש הציוני. פתאום ב-20 שנה האחרונות יש לנו תופעה פנטסטית של מרבדי פריחה נהדרים. האם זה כלנית? האם זה נורית? האם זה צבעוני? ננסה להיכנס לזה, אבל אני כבר אגיד את הסוף. אולי בכוונה הסוגים הללו של הפרחים, יש להם דגה מאוד דומה של מבנה ושל החזר אור, שאנחנו רואים את זה בתור אדום, כיוון שיש להם אותה קבוצה של מאביקים, שבמקרה הזה אלה הם חיפושיות שהולכות לפרחים, יש שקוראים להם חיפושיות פרחים, אנחנו נקרא לקבוצה הזאת בשום חיפושיות הפרג, כיוון אין להם שם בעברית נראה בהמשך, כיוון שפרופסור גליל שעבד על מין אחד מהם, קרא להם בשם חיפושית הפרג, כי במקרה הזה הוא מצא אותם על פרג. אם אנחנו אבל מסתכלים על הפריחה של הצמחים האלה, בעלי חלק גדול מכם שהולך ומטייל, הוא מכיר את התופעה הזאת, אם כאן היא מסוכמת בצורה סכמטית, אבל לפי החודשים. מתחילה בחגיגה היא הכלנית, מצד שמאל. אוטוטו, תוך שבוע-שבועיים, יתחילו כלניות ראשונות לפרוח. ושיא הפריחה אכן חלה בדיוק בשביעי בפברואר. מומלץ לנסוע בממוצע כל שנה לנגב המערבי, אזור בארי, סעד, לראות משטחי פריחה ענקיים של הכלנית. אבל אם אנחנו לוקחים את הסוג האדום הנפוץ ביותר השני, הנורית, נורית אסיה, הרי נראה ששיא הפריחה שלו חל בתחילת עד אמצע מרץ. ואז די דומה אותו גל אדום שלחלק מאיתנו אנחנו לא מכירים שוטף את הארץ, והגל השלישי הוא הגל של הפרג, שהשיא שלו חל באפריל-מאי. מי שכאן נדחק בין שני הגלים הראשונים הוא הצבעוני, שבאמת לא רואים מרבדים של, בוא נאמר, מאות מטרים מהמנו, אבל אפשר כן לזהות כתמים כאלה של עשרות מטר, ושוב, צפיפות גדולה, צבע אדום, אין קישוטי כותרת, ולכן אנחנו מקבלים את הדגם הזה שפרופסור גליל קרא לו פרחי ראווה. מה באה התיאוריה האקולוגית ואומרת, ועשו על כך ניסויים רבים, לא בפרחים, בבעלי חיים וגם בפרחים, או לא בקבוצה שלנו, מדוע כאן המינים הללו מפרידים את הנישה שלהם, מפרידים את זמן הפריחה לחודשים שונים? כן, זה אולי אינדיקציה שאכן הם מתחרים. על מה הם מתחרים? כנראה על המאביקים שנראה בהמשך. ואכן נראה שאותה קבוצה של חיפושיות פרג באה לכל המינים הללו ולא מבדילה ביניהם,
וכדאי, סליחה על המילה כדאי, זה קצת ביזיון הלשון, זה קיצור כזה למין אמירה כזאת שבתהליך של, נכון, דרוויניסטי של שונות גדולה וסלקציה ומוטציה, חל תהליך של הפרדה בזמן בין הקלנית והנורית, בין הנורית והפרג, ולכל מין כדאי לפרוח בשיא שונה מהמין האחר. אני אסביר את זה בקצרה. אם יש לנו כאן אזור שוליים, בזמן שיש לנו אוכלוסייה גם של נורית פורחת וגם של פרג, אז גם הנורית וגם הפרג יוצאים נפסדים. מדוע אמרנו? לכל פרח הוא דומיני. יש לו גם פונקציה זכרית, נקרא לזה בקיצור, ופונקציה נקבית. ואז אם החרקים לא מבדילים, וקל לראות בשדה שבזמן הפריחה הם לא מבדילים, אותם פריפושיות, בין נורית ופרג, אז הם עוברים בין נורית ופרג, ואז האבקה של הנורית נשפכת קצת על הפרג, והאבקה של הפרג נשפכת קצת על הנורית. במקרה כזה יש בזבוז, לא יוצאים צאצאים, ואז הנוריות והפרגים שפורחים בזמן הביניים, ויש אוכלוסייה מעורבבת גם של נורית וגם של הפרג, עושים פחות צאצאים, עושים פחות זרעים, ולכן תהיה סלקציה לזמן הפריחה בשיא של זה, ומקבלים לרוב עקומות שוליים כאלה, עקומות נורמליות שנראות מאוד יפה אם מציירים אותם מבחינה כזאת. התוצאות די דומות לכך, ומראות שיש לנו כן ההפרדה בזמן. אם אנחנו חוזרים חזרה ומסתכלים על המשתחרר האהבה האלה, באמת לעין בלתי מנוסה קשה מאוד להבדיל. כל אחד עכשיו ינסה לראות, למשל זה נראה מאוד כאן מצד ימין למטה איפה שההליקופטר, זה נראה מאוד כמו משטחים של כלניות, כי לרוב רוב המטיילים מה שהם רואים זה בעיקר כלניות, ומודיעים על זה בעיתון, וזה חגיגות גדולות היום, הנגב מערבי, ב-20 שנה האחרונות, דרך אגב באופן פנטסטי. יש לנו התפשטות פנטסטית של כלניות במישור החוף, ולכיוון הנגב המערבי, במקומות שלא היו לפונים. ולא יהיה לי זמן, אני גם לא עובד על זה, אולי אחרי זה בשאלות אני אגע בזה, אבל מה שאנחנו רואים כאן מצד ימין, אלה הם נוריות, נורית אסיה, משטחים עצומים של נורית אסיה. מה מעל הנורית, מה זה כאן השדה הגדול הזה? זהו שדה של פרג. משטחים עצומים של פרג, דווקא בשדות מעובדים של חיטה או של טלטן תרבותי, וכאן לשמאל, אכן, זה משטחים של כלניות. ומה שאנחנו רואים זה שהם מאוד מאוד דומים. אז במה הם שונים? ואפשר לחקור 333 גורמים וסיבות ותכונות במה הם שונים, אז ניתן דוגמה איך עוזר המחקר התיאורטי וגם איך עוזרת התיאוריה, דוגמה של תכונה שבה הם שונים מאוד, והדוגמה שאני אתן היא הדוגמה של משך חיי הפרח. אם אנחנו לוקחים ומודדים לשבעה מינים כאן, יש לנו פה מצד ימין את הקלנית, הצבעונית, הנורית, דמומית, זו אותה סוג עם פרחים קטנים, שני מינים של פרג ופרגה אדומה, ופשוט מסמנים ומודדים את משך חיי הפרח. אנחנו מקבלים שבתחילת החורף, בציר ה-X, יש לנו כאן מספר ימים מראשון בינואר. אז כאן יש לנו אזור של 25 יום לאחר ינואר, כאן 45 יום לאחר ינואר, וכאן בציר ה-Y זה משך חיי הפרח, כאשר כל נקודה כזאת זה 20 פרחים שסימננו, מזמן שהניצן נפתח, כמה זמן לוקח עד שהפרח קומל. ואז יוצא שבקלנית משך החיים הוא לא פחות אלא יותר מ-17 יום. בצבעוני משך הפריחה הוא 9 ימים, בנורית משך הפריחה היא 7 ימים, בדמומית משך הפריחה 3, ובפרגה והפרגים משך הפריחה היא בין יום, תלוי מה מזג אוויר, אבל פרגים ופרגה יכולים לחיות אפילו בין 3-5 שעות, פורחים בבוקר ונגומרים לקראת הצהריים. איך אפשר לפרש את זה? אפשר להתחיל לחשוב, להגיד, כן, ברור, כאן יש לנו חורף, נכון? באזור הזה יש חורף, ואז הפריחה נמשכת הרבה זמן. ו-
ופה יש לנו קיץ, חם, יבש, אולי לא כדאי לפרוח הרבה זמן. מסתבר אבל שהקשר הוא אחר, והקשר ככל ששכיחות הביקורים בפרחים עולה, מתקצר משך חיי הפרח. והדגם הזה הוא קשור להכללה מאוד טריוויאלית אפילו הייתי אומר, בשוק הכלכלה. Okay. אם באים אליי, אני בעל דוכן, אני בעל חנות, ואם באים אליי הרבה מאוד קונים, וקונים ממני את כל הסחורה, מה כדאי לי לעשות? היהודי הרגיל, הישראלי יגיד, כן, וואי, באים הרבה אנשים, תמשיך, תפתח את החנות עד הלילה, ואז תעשה קופה גדולה. לא ולא אומרת התיאוריה הכלכלית. ברגע שבאו לך הרבה והתועלת שלך התממשה, תסגור את הבסטה ותלך הביתה. באנלוגיה לפרחים, ברגע שפתחת את הפרח וקיבלת הרבה מאוד ביקורים, הפונקציה הזכרית שלך התממשה, המאביקים באו ולקחו הרבה אבקה ובהסתברות הביקו הרבה פרחים, וגם איבר הנקבי שלך קיבל גרגרי אבקה. ואז מה הכי טוב? להפשיר את הפרח, להשאיר את עלי כותרת, ליצור את הפרי ולקמול ולבוש. ומה שאנחנו רואים כאן זה את הדגם הזה, שפרחים שמקבלים הרבה ביקורים, כמו פרג, הם בני יום אחד, ולעומת זאת הכלנית, שכמעט לא מקבלת ביקורים בחורף, אפשר לבוא ולהגיד כן, אבל אין ביקורים ואין ואין, אבל אתם רואים שיש כאן איזשהו אלמנט דו צדדי כזה משחקי. אפשר למשוך את זה ולתת דוגמה עוד יותר טריוויאלית ואפילו מציקה, נכון? למה החנויות לא פתוחות בלילה, בשתיים בלילה? בטח, למה שהן יהיו פתוחות? לא באים קונים. למה לא באים קונים? למה קונים לא באים בלילה? בטח, כי החנויות סגורות. אז יש לכם כאן אלמנט כזה, שככל ששכיחות הביקורים בפרח יותר גדולה, כן כדאי לפתוח אותו זמן יותר קצר. תבואו ותגיד, כן, זהו תיאוריה, זה אולי הדגם היחידי מכל ה-30 שנה שאני עובד בהאבקה, שהוא באמת אפשר ליישם אותו לחיים, ואפשר ממנו לראות איזה פרחים תורבטו. כי אם אנחנו חוזרים, אם אנחנו חוזרים חזרה, נכון, אל זמני הפריחה והפרדת הנישות, אנחנו רואים מי תורבת, הכלנית מצד שמאל למעלה, הכלנית תורבתה, הצבעונית תורבת, מי לא תורבת? הפרג. מדוע הפרג לא תורבת? כדי לתרבט פרחים לקאט פלאורס, פרחי אגרטל, אנחנו צריכים שני אלמנטים. אחד, פרח גדול וצבעוני, ויש לנו בכל הקבוצה, פרחים של 7 סנטימטר נהדרים, אבל מה הדבר השני? אורך חיים גדול, משך חיי מדף גדול. ואת זה יש רק לפרחים של הכלנית והצבעוני. ולכן אנחנו לא רואים פרחים מתורבתים של פרג, אנחנו רואים אלמנט אחר, נכון? שפרג משתמש בתוך אופיום וכל מיני סיפורים כאלה, ועל זה אולי אני אגע בזה במשך ההרצאה. אז משך חיי הפרח, הבדל בין המינים, ואפשר אולי להראות שזה קשור בעונת הפריחה, אבל גם בקצב הביקורים בעיקר. והנושא המרכזי, אנחנו כל הזמן מדברנו עד עכשיו על התכונות של הפרחים. אז מה לגבי המאביקים? מי הם המאביקים? עונה השאלה הגדולה הסופית. ואיך המאביקים האלה, הם מתאימים את עצמם לתכונות של הפרחים שראינו כבר. אם אנחנו מסכמים, מה? גדול מאוד, פרח קערה, אדום ורק אבקה. קודם אומר ואדגיש שיש פרט לחיפושיות שהם יהיו מרכז ההרצאה, יש גם מאביקים אחרים. והנה יש לנו כאן דוגמה מצד ימין למעלה של דבורת דבש שמבקרת בפרחים אדומים. אבל ידוע שדבורת דבש, נראה את זה בהמשך, לא רואה אדום, אז איך היא מבקרת בפרחים האדומים? וזו שאלה שתמיד שואלים אותי. אפשר גם בהתחכמות כזאת כן להגיד, אבל היא לא מבקרת לפי צבע הפרחים, היא מבקרת לפי הצורה, וזה לא התחכמות, אלא יש עוד מימדים שלפיהם הדבורה יכולה להגיע אל הפרח. אבל הצבע האדום
נראה שהוא מיוחד לחיפושיות, ואותה קבוצה של חיפושיות שאנחנו רואים כאן בצד שמאל למעלה נקרא לחיפושיות הפרג. השם של החיפושיות האלה היו חיפושיות אמפיקומה. אמפיקומה זה היה שמם הלטיני. אבל התברר שהסוג אמפיקומה מהקבוצה הזאת של המשפחה בכלל נמצא בסין. והתברר שהמינים אצלנו עונים לשני שמות אחרים. המשפחה היא גלפרידה, הסוג הנפוץ יותר הוא פיגופלרוס או אלואסיה. ויש רק 26 מינים או 31 מינים, תכף נראה, קשה מאוד להבחין ביניהם, אבל את הקבוצה קל לראות. מה החיפושיות האלה עושים בפרחים האדומים? שתי דברים עיקריים. קודם כל, הם אוכלים את האבקה, ואז אנחנו צריכים להוכיח שאכן הם אוכלים את האבקה וזה משמש להם לאנרגיה. דבר שני, ורואים הרבה מאוד, רואים שהם מחפשות בני זוג בשפה נעימה, בשפה הרחוב, הם עושות הרבה סקס, ורואים הרבה מאוד את החיפושיות האלה מסדווגות בתוך הפרחים. בכלל, חיפושיות זה כיף לעבוד. אני רוב שנותיי עבדתי בדבורים, ודבורים זה מפחיד, נכון? זה עוקץ. מי עוקץ? רק הנקבות. נכון? הזכרים לא עוקצים, אבל כיוון שאנחנו לא מבחינים, אנחנו אומרים, אוי, דבורים לא לגוע. דבורים גם הן מהירות מאוד. הופה. ולעומת זאת, חיפושיות זה ממש חיות מחמד. לא עוקצות, לא נושכות, נעימות, סעירות. ברגע שהן בפרחים, קל לתפוס אותן, לשים אותן בכיס או בצנצנת ולעקוב אחריהן. הדבר המיוחד לחיפושיות הפרג, שגם קל להבדיל בין הזכרים והנקבות. וזה גילה לנו סבטינלי, רופא איטלקי יהודי, שבמיוחד בחר במשרה של האום בירדן, לעבוד על מלאריה ועוד דברים ברפואה צדדית, כי הוא משוגע לחיפושיות הפרג. הוא משוגע בכלל לחיפושיות, אבל חיפושיות הפרג הוא מגדיר מינים חדשים למדע להם, ולכן הוא יושב באמן בירדן, ולמעשה מה שהוא עושה כל היום מחפש מינים חדשים של חיפושיות. אותו סבטינלי לימד אותנו שאם הופכים את החיפושית, הקצה של הבטן היא אדומה בזכרים ושחורה בנקבות. וכאן קל מאוד להבדיל בזכרים ונקבות, שנראה שיש לזה משמעות בהמשך. להבדיל בין החיפושיות קשה מאוד. ויש לנו 27 מינים שונים שייכים לשני סוגים, פיגופלרום ומלואסיה. אני אמשיך להגיד את המינים האלה לא יישארו צופים בקהל, ולכן נקרא לזה חיפושיות הפרג. אני אומר, בהתחלה לא הכרנו כלום, אבל במשך הזמן מכירים את המינים. אתם רואים, יש להם גם צבעים מאוד יפים בחזה. בתוך אפילו אותו מין יש לנו פולימורפיזם בצבעים, מצבעי נחושתן כאלה, או ירוק, או כחול, או אדום. בחזה, בהתחלה זה מאוד מבעיל, צריך להיכנס לזה, לבדוק את המינים ולהבדיל בין הזכרים והנקבות. הדבר נראה קל בהרצאה, נראה בזה, אבל קשה מאוד בשדה. היה לנו כאן מורים טובים, אותו סבטינלי, היה לנו גם אנגלי בשם קריסטו טול, שעזר לנו מאוד, ואיכשהו במשך הזמן בשדה התגברנו על זה ולמדנו להבדיל בין המינים. מה עושים בשדה? איך לוקחים את אותם ארבעה שאלות גדולות, נכון, למה הם הולכים לאדום, למה הפרחים גדולים, למה יש כתם שחור, מה הם עושים מהאבקה, והופכים את זה למדע קשה בשדה, ונראה מה הצלחנו לעשות וגם במה נכשלנו. הולכים לשדה ויושבים ליד הפרחים ובודקים לאיפה החיפושיות הולכות. האם הם הולכים לגדולים, האם הולכים לזה שיש יותר כתם שחור, האם הם הולכים לכאלה שיש להם שלב זכרי, שלב נקבי, השלבים של המניות הם מופרדים באותו צמח, ובהתחלה מופיע השלב הנקבי, ואחר השלב הנקבי, אין לי זמן להיכנס לזה בהרצאה, אבל קל לעשות את זה באמצעות צלחות. כי יש דבר מופלא, מסתבר שהחיפושיות האלה, סליחה לביטוי, כל כך טיפשות, והן לא הולכות רק לפרחים, הן נכנסות לצלחות. פיזרנו צלחות בצבעים שונים בשדה, כאן זה באזור השפלה, שמים בהם מים, כיוון שהן נכנסות, אנחנו רוצים שהן קצת יחזיקו מעמד עד שנאסוף אותן או נגדיר אותן, ואל הצלחות האלה הם נכנסים, והתוצאות לגבי הצבע ברורות ומוחלטות. כל העיגול הזה זה 100%, ואתם רואים כאן בניסיון הזה, וקל מאוד לעשות ניסיונות, אני תכף יראה, מתוך 739 חיפושיות, 735 נפלו רק
לצלחות האדומות. זאת אומרת, קודם כל ברור שהן באות רק לאדום. נראה לכם, וגם בהמשך, שלעשות מחקרים כאלה מאוד קשה, וצריכים מכשירים גדולים, ולבדוק להם את הראייה, ולהפעיל את ה-DNA וכל זה, לא. יש יתרון באקולוגיה. באקולוגיה אפשר ללכת לטייל, לפחות ההתחלה, ולהתחיל לשאול את השאלות, וכאשר יודעים את הטבע, נכנסים אליו, הדברים נפלאים, ואפילו יש לנו תופעות בישראל, כמו שאנחנו רואים באדומים, שהם מהווים חידוש עולמי. הדבר המיוחד והקל, סליחה, לגבי החיפושיות הללו, חיפושיות הפרג, שהן פשוט נופלות לדליים. ואם תשימו במרץ-אפריל, כאשר שאתם רואים בפרחים, אתם רואים את החיפושיות האלה, והן לא עוקצות וקל לקחת אותן, חיות מחמד. אם תשימו דליים או קערות בצבעים שונים על הדשא שלכם, אפילו שנוסעים לטייל ואוכלים צהריים, לוקחים כמה צלחות וסמים, לילדים, לכל מי שמסתכל, שמים קצת מים בצלחות האלה, מסתכלים אחרי חצי שעה, לא יאומן. זה המקרה היחידי שאני מכיר שאין שונות. כל החיפושיות האלה נופלות רק לדלעים האדומים. ולכן אני ממליץ, לא משנה אם זה דלעים, קערות, קל לעשות את הניסיון הזה, אפשר לעשות את החיפושיות, אפשר לשחרר אותם, אפשר להפוך ולראות אם זכר נקבה, מי בא יותר, כמה זכרים, כמה יותר. סיסו בשמחו. אז עד עכשיו התפעלנו, אמרנו, קודם כל, הן באות לאדום. למה הן באות לאדום? לקח לנו 20 שנה עם קולגה מברלין, מנורה ביולוגיה, רנדולף מנצל, להוכיח לכן שהחיפושיות האלה רואות במיוחד צבע אדום. ומה שאתם רואים כאן זה את שלושת הרצפטורים של החיפושית, ובעוד לרוב הדבורים וגם לחיפושיות, כללית לחרקים, אולי קצת יוצא דופן פרפרים, יש שלושה רצפטורים ידועים שהם כחול, ירוק ואולטרה סגול, UV. הרי לחיפושיות האלה אתם רואים צבע UV זה השמאלי, רצפטור, סליחה, שמרגיש בתחום של ה-UV, רצפטור שחש בתחום של הירוק, ורצפטור לאדום. וזו הייתה תגלית גדולה שהצלחנו לפרסם אותה רק עכשיו, לקח לנו 20 שנה מההתחלה שלה, שאכן החיפושיות האלה הן מיוחדות כי הן רואות אדום. דרך אגב, אני לא יכול להיכנס למשולש הצבע של הדבורה במקרה הזה שאין לה אדום, במקום זה יש לה UV, אבל מה שנעשה, מכניסים אלקטרודות לתוך העיניות של החיפושית, ונותנים לה עירור בתחומי אורך גל שונה, ורואים באמת עם איזה רצפטורים יש לה, ויש כאן דוגמה שאכן החיפושיות האלה רואות אדום. אז מה נשאר לנו? גודל הפרח. מדוע הפרחים האלה כל כך גדולים וענקים? ולשם כך הכנו פשוט צלחות פטרי בגודל שונה, עם כתם אדום, אותו גודל של כתם אדום, ועשינו צלחות גדולות וצלחות קטנות, ושמנו אותן באותו משטח שראיתם קודם באזור יער חרובית בשפלה, והתוצאות כאן היו ברורות. אם אנחנו לוקחים את העמודות השחורות, הרי אלה הן צלחות פטרי גדולות, מודלים גדולים, לעומת הצלחות הקטנות, שכאן זה בעמודות הלבנות, קיבלנו שגם חיפושיות סחרים, חרים של חיפושיות וגם נקבות של חיפושיות מעדיפות באופן מובהק צלחות פטרי גדולות. אפשר לעשות את זה גם בעוד דברים. קודם כל עשינו בצלחות פטרי. אפשר לקחת וללכת בעקבות שדה פרג כזה ולראות לאיפה החיפושיות נופלות. ואיפה שהחיפושיות נכנסות את הפרחים האלה למדוד. אז אם אנחנו בודקים את האוכלוסייה שהייתה באופן אקראי בשדה של קטרי הפרחים של הפרגים ומשווים אותם לפרחים שבהם ביקרו החיפושיות, בפירוש החיפושיות מעדיפות פרחים יותר גדולים. אפשר לעשות את זה בעוד אמצעי, עוד יותר טוב אולי, וזה לקחת בתוך חממה, בתנאים מאוד מבוקרים, לגדל כלניות, ולגדל כלניות קטנות וגדולות,
בשני כלובים גדולים, מצד ימין זה כלוב רק לשחרר חיפושיות של זכרים, כיוון שיש לנו יתרון, כי אנחנו קל להבדיל בין החיפושיות, קל לאסוף אותם, לשחק איתם, זה לא כמו דבורים, ולקחת כלוב של נקבות, ולשחרר אותם ולראות האם הם מעדיפים פרחים של כלניות, במקרה הזה גדולים, או פרחים קטנים, וגם כאן התוצאות הן ברורות, גם החיפושיות הזכרים וגם הנקבות מעדיפות פרחים גדולים שחורים על פרחים אדומים גדולים על פרחים אדומים קטנים. אז איך נוכל לסכם את החלק הזה של הגודל? מדוע קיימת העדפה לפרחים גדולים? פרחים גדולים מכילים יותר אבקה, נמצאה קורלציה בין גודל הפרח לכמות האבקה גם בכלניות וגם בפרז. דבר שני, החיפושיות אכן אוכלות אבקה, ואפשר לראות כאן מתוך הבטן של החיפושיות שהיו על פרג, גררי אבקה של פרג, וכאן בכלנית, גררי אבקה של כלנית, זאת אומרת, החיפושיות אכן אוכלות אבקה, וגם בתצפיות שדה וגם בבדיקת תכולת הקיבה, הקיבות מראות שאכן יש גררי אבקה בתוך מערכת העיכול. האלמנט השלישי מתברר שהוא גם קשה, וגם קיבלנו בו תוצאות שליליות, וזה לגבי הכתם השחור. כי בפרחים גדולים גם יש כתמים גדולים שחורים, ויכול להיות, אני נותן אספקט אחד של זה, שהזכרים, החיפושיות הזכרים, באים לפרחים הגדולים, כי שם יש נקבות של החיפושיות, כיוון שיש שם יותר אבקה. בשביל זה עשינו ניסיון אחר שמתייחס לכתם השחור. וכאן אני אסיים בחלק, אני אמשיך בחלק של הכתם השחור שבה נחלנו, בוא נאמר, כישלון נחרץ. פרחים, אמרנו, כתמים שחורים ישנם בפרגים, ישנם בנוריות. ומדוע החיפושיות באות על זה? יש לנו שני הסברים בדרך כלל. אחד הוא שאכן הגמול, אבקה, היא שחורה, האבקה הזאת היא שחורה, ובאים לאכול את האבקה. האלמנט השני, שזה מקום הזדווגות. יכול להיות שהזכרים באים, כיוון שהנקבות נמצאות שם, ולנקבות יש צבע שחור. זאת אומרת, או בגלל גמול אבקה, או בגלל שזה מקום הזדווגות, והכתם השחור מסמן היכן שיש נקבות. מה שעשינו באותם כלובים, שהיו מקודם עם כלניות בגודל שונה, הוספנו חיפושיות מתות שהוקפאו על פרחים גדולים ופרחים קטנים. קיבלנו במקרה הזה אותו דגם שהחיפושיות, במקרה הזה הזכרים, העדיפו פרחים גדולים, אבל הם לא העדיפו פרחים שיש עליהם כתמים או חיפושיות מוקפאות כאלה. גם בניסיונות שלקחנו ועשינו עם צלחות פטרי בגודל זהה, אבל בכתמים שונים של הכתם השחור, לא קיבלנו תוצאות מובהקות שהחיפושיות מעדיפות פרחים אדומים בעלי כתם שחור יותר גדול. אדגיש את זה כיוון שדגם כזה של כתמים שחורים במרכז הפרח הם נדירים אצלנו, אבל לדוגמה הם שכיחים בדרום אפריקה, אבל לעשות מזה מדע ולהראות את זה במערכת ניסיונות שבמקרה זה חיפושיות, ועשו גם קצת על זבובים, מעדיפים אכן פרחים עם כתמים שחורים יותר גדולים, עד עכשיו המדע נכשל בזה. הרבה שנים עבדנו על המערכת הזאת, לפחות 20 שנה, ורק לפני 5 שנים פתאום אנחנו מסתכלים ומגלים שברוב הפרחים האלה יש שריטות. הנה כאן יש לנו כלנית שרוטה, כאן יש לנו צבעוני שרוט מאוד, זה נראה איזה כמו דבר אקראי, וכאן יש לנו חיפושיות בפרג, שמה שמתברר הן מחרסמות ממש את עלי הכותרת ומשאירות קוטיקולה שקופה. בהתחלה זה נראה דבר אקראי, אבל אם מצרפים אחד לשתיים, הרי אפשר לעשות השערה, לשער השערה שעד היום לא הוכחנו אותה, אבל זה מה שאנחנו עובדים עליה בשלוש שנים האחרונות, ואני בזה
אתרכז בפרג. גם בפרג אנחנו רואים שריטות כאלה. הנה כאן למטה רואים את השריטות שעושות החיפושיות, כאן אנחנו רואים את החיפושיות, ומה אנחנו יודעים על החיפושיות האלה. Okay. לא גילינו, אבל דברים שקודם כל הן פעילות ביום. דבר שני, החיפושיות האלה לעומת האחרות הן מאוד מאוד רכות. דבר שלישי, שלרוב יש להם צבע בולט, צבע שחור, או יש להם חזה מטלי ירוק או כחול מאוד בולט. ואז אם אכן הם אוכלים פרג, וכל המינים הללו שהזכרתי, כלנית, נורית ופרג, ידועים שיש להם חומרים רעילים, יכול להיות שהחיפושיות לוקחות את החומר הרעיל, מכניסות את זה אל הגוף, ועל ידי זה הן מוגנות בפני טריפה. כאן יש הרבה שלבים שצריך להוכיח, צריך לראות שאכן הם הכניסו את החומר, אבל הדבר הזה הוא מיד גולש לזה מדוע לפרג יש אופיום. מדוע לפרג, מדוע מקריקים מהפרג את האופיום? האופיום משמש כחומר הגנה בפני החלנים. ואנחנו משתמשים ומפיקים את האופיום לדוגמה, כיוון שאותו חומר הגנה בריכוז גבוה משמש לנו לצרכים לגמרי אחרים. אז אם נוכל לסכם את ההשערה הזאת, שבגדר השערה, ועכשיו אנחנו עובדים עליה בשנים האחרונות, אלה תכונות של החיפושיות נוכל להסביר באמצעות השחרת אכילת הרעלים המכוונת. אחד, מדוע החיפושיות צורטות את הכותרת? גם זכרים וגם נקבות צורטים. חיפושיות הפרג הם בעלי צבעים אפוסמטיים, סליחה על השערה, אלה הם צבעי עזרה, וקל להבחין ביניהם בהם על רקע אדום וירוק. חיפושיות הפרג הם בעלי קוליקולה דקה, גוף רך ופעילים ביום. והדבר האחרון, אנחנו לא רואים ציפורים או טורפים שאוכלים את החיפושיות, אף על פי שהן מאוד נפוצות. נדגיש רק שחיפושיות, יש להן בדרך כלל קוטיקולה מאוד עבה, אלה הן השחורות, זה הצבעים האפוסמטיים, צבעי עזרה, שבדרך כלל יש להן חומרים רעילים בגוף, שאני אומר רעילים, זה לא רעילים ולמות, זה רעילים עם שטיפת קיבה בוא נאמר, וכאן אנחנו רואים חיפושית ודוגמה מקבוצת אותה משפחה גלפירידה, אבל שהיא לא באה לאדומים, היא באה לחוכן, לקוצים כאלה, חוכן, גדילן, ברקן, ואכן אתם רואים שהקוטיקולה מאוד קשה. לעומת זאת, החיפושיות שלנו, חיפושיות הפרג, הן מאוד רכות ונעימות, נגיד, אם הייתי טורף בתור ציפור או בתור איזשהו לטאה, קל לי מאוד לטרוף אותם. אם נסכם, אז הפרחים של גידת הכלנית נוצרו כתוצאה מהעדפה של החיפושיות לצבע אדום וגדול. אני חושב שדי הוכחנו שאכן החיפושיות האלה מעדיפות פרחים אדומים, פרחים גדולים, אבל נכשלנו לגבי הצבע השחור. כך התפתחו דווקא באזורנו קבוצה מיוחדת של פרחי ראווה אדומים, המפארים ומרבדים את טבע ארצנו. אולי אפשר להמשיך ולהוסיף, בגלל שלא היו כאן פרחי ציפורים אדומים, אולי בגלל זה, או זה עזר לקבוצה אחרת ליצור את הדואליות הזאת, שמצד אחד נעבור לאדום, מצד שני החיפושיות יראו אדום, אבל עם מבנה של פרחי צלחת גדולים. לא עובר לתקופית האחרונה, לא יודע למה. אולי בגלל שאני דורך על החוט. לסיכום הייתי רוצה להודות לתמר קיסר, שחלקה איתי הרבה שנים של כלניות, והייתה אחראית, חוקרת ראשית, במחקרים של השנים האחרונות. לחבריי במרכז לרציונליות, שבמשך שנים רבות ניסו ללמד אותי איך לחשוב, ולחוקרים בביולוגיה שלימדו אותי את החיפושיות, האבקה, וגם גילו את היכולת הראייה של החיפושיות הפרג. תודה רבה. כן, שאלות בבקשה, להרים את היד ויעטרו אתכם, אני מניח.
ברור, הייתה כל כך טובה. שאלות, בבקשה. כן? מדוע זה קרה כאן? זאת אומרת, מדוע זה קרה כאן, באזור הזה, וזה לא קרה באזורים אחרים? מהם התכונות, או האם זה אקראי, שכאן נוצר המעגל הזה? הסוף של תשובתי, שאני לא יודע, וזה יכול להיות אקראי. בכל אופן, אמרתי, ועכשיו אני אדגיש, בוא נאמר אלמנטים משניים. העיקר הוא שבאזורנו אין פרחים אדומים. יש לנו בגינות פרחים אדומים שהבאנו מאמריקה, באזורים אחרים, אבל אין פרחים אדומים. יש כאן מגוון גדול מאוד של חיפושיות. ואז איכשהו בקואבולוציה, באבולוציה הדדית, כאשר אני עשיתי מוטציה לאדום ויש חיפושיות שרואות אדום, יש יתרון למערכת. אבל אז האבולוציה המשיכה, כיוון שהחיפושיות האלה מעדיפות גדול, אז הפרחים נעשו יותר גדולים, נעשו פרחי צלחת, איבדו את הצוף והציעו הרבה אבקה. שאלה כאן? יש תופעה שבולטת בעיקר בקלניות. הפרחים האדומים בחלקים הדרומיים של הארץ והפרחים היותר צבעוניים, ככל שעולים לכיוון צפון ויעיד גם חולדה וגם שדה התעופה מהמנחת במגידו. עכשיו, א', למה זה קורה? וב', מה הקשר של הסגולות והכחולות והלבנות למין של חיפושיות? אם החיפושיות הולכות רק לאדום, או יותר לאדום, אז מי עושה את הפעולה הזאת בצבעוניות? כן, לקח לי 22 שנה לחקור או לגלות חלק מהסיפור שהצגתי כאן לגבי הכלניות האדומות. ועל הכלניות הלבנות והכחולות אין כמעט מחקר, וידידי עמוץ דפני עכשיו עובד על זה. בכל אופן, החיפושיות, אם לוקחים אזור של פולימורפיזם, אדומות, כחולות ולבנות, אז החיפושיות הללו באות רק לאדומות. מי בא ללבנות והכחולות? יותר זבובים. ועל כך אין לי ידע. אומר רק שלא בצד של האבקה, כלפי הכלניות האדומות, הן יותר מותאמות לאקלים יובשני ועל גיר. הכלניות הלבנות והכחולות, לכן בצפון הארץ הן באקלים יותר גשום, ופחות בגיר. ויותר מזה אני לא יודע. הנה, יש לי פה שאלה. ידוע שבארץ החורף לא דומה אחד למשנהו, ודיברת על תאריכים שזה פורח בדרך ככה וככה. האם קורה יש שנים שזה פורח בתאריכים אחרים, והאם יש שנים שהם לא יכולים לפרוח כי אין גשם, והיו שנים כאלה? כן, אני עשיתי את זה פשוט, כמו שזה בדיוק. ואותו שבוע יגיע שיא הפריחה, ואני מסכים איתך, לא אוכנו. בכל אופן, אבל הסיקוונס, הדירוג שלהם, הוא נשאר תמיד קבוע. תמיד יתחילו כלניות, לא נשים לב לצבעונים שבין הכלניות והנוריות, לאחר הנוריות ובסוף פרגים. כך שאם אתה נמצא באותו אזור, אתה תקבל תמיד את אותו מדרג, אבל בגלל תנאי האקלים, טמפרטורה בעיקר, אנחנו מקבלים שינויים משנה לשנה. רציתי לשאול, אמרנו שהתחרות בין הפרחים האדומים היא מספיק חזקה בשביל שהם לא יפרחו באותה תקופה, אז היא לא מספיק חזקה בשביל שהם ישנו קצת את הצבע ואז המאביקים יוכלו להבחין ביניהם? אבל כאן יש עיקרון אחר בכלכלה שהוא נראה סותר לכאורה, נכון? שאנחנו כמה חברות שוקולד, אז אנחנו, כל חברה אליט מתחרה עם ורד הגליל. אבל מצד שני, חברות השוקולד, נכון, מתחרות כנגד חברות הגלידה. אז אולי נעשה שיתוף פעולה ונעשה לחברות השוקולד צבע אדום יחד. אז יש כאן שני אלמנטים ורואים את זה, הייתי אומר, יפה בשדה, וימים יגידו. אני חושב אבל שיש כאן איזושהי עזרה הדדית, במיוחד כמו שהייתה השאלה הקודמת, אם
יש שינויים של מין למין אקראיים, אז אם אחד לא יהיה, אולי באופן עקיף הוא יעזור לשני. לכן לדוגמה יש קבוצה של חרדלים, נכון? שנראים לנו אותו דבר, הכל חרדל, אבל זה 9 מינים, וזה קורה לרוב במינים שנותנים גמול נמוך. מינים שנותנים, מציעים גמול נמוך, כמו מעט צוף או מעט אבקה, זה קורה, אתם רואים שזה לא מתאים לכלניות והנוריות, כי אמרתי שם שזה גמול גבוה, אבל של אבקה, ואין לי תשובה. אם אפשר ברשותך שתי שאלות. אחת, האם נבדק האם יש צבעים אחרים שאנחנו לא רואים בקלנית, ואם נמצא, למשל UV אולי, והאם יש לזה תפקיד? והשאלה השנייה, מדוע מוצאים כל כך הרבה חיפושיות מזדווגות על הפרח, וזוהי תופעה שאני לפחות ראיתי בעיקר בפרחים האדומים. למה לא רואים את הפרחים אחרים? האם לפרחים יש תפקיד בתהליך ההזדווגות של החיפושיות? קל לי יותר להתחיל בשנה השנייה, כי לא, אני חושב, מי ששמע את ההרצאה, אני מקווה שאני הסברתי, אז כאן אולי התשובה הספקולטיבית היא קלה, כיוון שהחיפושיות הללו יש להם רעל, יש להם חומרי הגנה כימית מהסריטות שהן מוכלות עליה הכותרת. ולכן אין להם טריפה, ולכן אתה רואה אותם הרבה יותר, והן יכולות להזדבק בפרחים, ולא במקומות מוחבאים, כמו שעושות את זה חיפושיות אחרות. לכן אני חושב, רואים אותם הרבה יותר, רואים אותם באמצע היום, רואים אותם שיש הרבה מאוד ציפורים ולא רואים טריפה. לגבי השאלה הראשונה, זו דוגמה בכלל למדע וכל שכן לאקולוגיה, שברמה פשוטה התשובה נראית מאוד ברורה. למה אנחנו אדומים? כיוון שחיפושית הפורה גרועה אדום. למה יש פרחי ציפורים אדומים? כי ציפורים רואות אדום. אבל אמרנו גם שדבורת דבש באה לפרחים האדומים. אז יש פה איזשהו יתרון יחסי שעדיין לא יודעים לעשות ממנו מדע ולא יודעים להוכיח אותו. אף על פי שאני אדום ולי אני מאובק עם חיפושיות שרק רואות אדום, בכל אופן גם חרקים אחרים שאין להם את הרצפטור לאדום באים לשם. אז וכך אין לי, יש לי תשובה ברמה הפשוטה, הנה, הוכחנו שיש להם רצפטורים לאדום, אבל מה החיסרון לגבי דבורי דבש, קשה לי לנו. אין, אם אתה רואה אדום, אני לא יכול להיכנס למשולש הצבע, אם אתה רואה אדום, אז בטוח שאותו צבע הוא לא מחזיר לא בירוק ולא בכחול, אלה הם שלוש צבעי היסוד. כן? כי אם אתה רואה רק אדום, אם היה מוסף ירוק או כחול, היית רואה מלוכלך. Okay? זאת אומרת, אם אנחנו רואים או אדום נקי או כחול נקי, לגבי ה-UV, קשה לי עכשיו להסביר, אבל אמרתי באופן כללי, שכל הפרחים האדומים הללו לא מחזירים ב-UV, באולטרה סגול. מי שקצת קרה, הרי יש בכך סתירה מוחלטת למציאה הגדולה של פון פריש, שהוא גילה שפרחים מחזירים UV, ובאיזה צמח הוא גילה את זה, בכל הספרים מפורסם, אני גם לא שמתי לב לזה בהתחלה, בפרג. הפרג של אירופה מחזיר UV. הפרג בישראל איננו מחזיר UV. מה שקרה, ומי ששם לב, מה שאמרתי על יבי הביניים, שהפרג אז עלה צפונה, יחד עם התרבות של הבן אדם ועם החקלאות, מה שקרה, שהפרג שנדד צפונה, אותו קבוצה של פרג הגסני, הרי לא היה לו חיפושיות באירופה. חיפושיות הגלפרידה לא נמצאות באירופה, נמצאות רק בים תיכון. ואז מוטציה להחזר UV היה לה יתרון, כיוון שבאמת באירופה הפרג הזה מבוקר ומאובק בעיקר על ידי דבורים. אז רק שמה יש פרגים בקבוצת הפרג הגסני שבאמת מחזירים UV. שאלה שמסקרנת אותי, למרות שהיא לא קשורה לנושא של ההתרבות. החיפושיות משתמשות בכלניות, בפרחים, בפרגים, לצורך ההתרבות בלבד. ממה הן ניזונות? האם החיפושיות האלה, זה מספר גדול, רק מהפרחים? או שהן ניזונות מדברים אחרים? הן נחשבות למזיקים למשל? החיפושיות הללו ניזונות רק מאבקה. שאלה אחרת, מאיפה הן לוקחות את המים המועטים שצריכים? אין לי תשובה, אולי מטל בפרחים, אבל החיפושיות הבוגרות ניזונות אך ורק מהאבקה, ולאחר שהן מתרבות, הסחרים מתים,
והנקבות יורדות לקרקע ומטילות את הביצים ומתות. מה הכי כדאי אחרי שפרית ורבית לעשות באקלים דו-עונתי של הים תיכון? למות מהר ולחיות רק חודש ימים.